וואו, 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 כמה קשה לתקוע בשופר הזה. שופר מיוחד, כן, שופר תימני, שופר של יהודי תימן. היהדות הזאת של תימן, או הנוסח הזה של יהדות תימן, הוא נוסח מדהים שהשתמר כל כך הרבה שנים. ועל זה אנחנו נדבר היום, על יהדות תימן. כשהייתי ילד ושאלתי את אבי זכרונו לברכה לגבי השופר הזה, הוא אמר לי, תשמע, תימנים יש להם מנהגים מיוחדים. יהדות עתיקה מתקופת בית המקדש הראשון, לפני 2,700-2,800 שנה, יהודים מגיעים לתימן ומתיישבים בכ-1,250 עיירות שונות, מקומות שונים. נוטים לראות היום בתימן מוזיקה תימנית, חפלה, שמח, ג'חנון, אבל ביהדות תימן יש הרבה הרבה יותר מזה. יש כל כך הרבה מה לדבר על יהדות תימן ועל המסורות ועל התלבושות, אבל בשביל מה לדבר אם אפשר לראות פה במרכז מורשת יהדות תימן, בראש העין, אני יודע שגם יש עוד מוזיאון ברחובות, אבל לפה הבאתי, במקום רק לדבר, הבאתי לפה כדי לשמוע, ממנו ממקור ראשון, את אחד האומנים, אם לא האומן, של התימנים, מקום נקודה סיפור מתחילים. טוב, אז יש לי הפתעה בשבילכם, אנחנו עומדים עכשיו לקבל את האורח המרכזי בתוכנית שלנו. הנה הוא הגיע, בבקשה. שלום. הסמל התימני, אהוב, יקר, אדם יקר. מה שלומך, ציון שלנו? תודה לאל, הכל טוב. איזה כיף, איזה כיף. קודם כל, תודה רבה שאתה מסכים לבוא ולהתארח. מי אני? לא, תשמע. אתה עושה לי טובה. תודה, לא, תשמע, אני רוצה לראיין הרבה אומנים ולדבר עם, לשוחח עם הרבה, וענווה, כמו שיש לציון, זה משהו שהוא בלתי רגיל, וזה הדבר שלדעתי נותן לך את הכי הרבה ברכה. ברוך השם. בוא נדבר קצת, ציון. כן. ציון, תספר לי, אתה איפה נולדת, איפה? אני נולדתי באשקלון. יפה. וגדלת, איך הפכת להיות הסמל, המותג? כשאני אומר מוזיקה תימנית, או שאני רואה איזה נער תימני, אומר לו, כמו מי אתה רוצה להיות, אתה יודע מה עונה לי? תנחש מה עונה לי. כמו גולן, אבל לא אייל גולן, ציון גולן הוא רוצה להיות. כנראה שזה, אני גדלתי בשכונה שכולם דיברו תימנית, השפה שדוברה, זה הייתה רק תימנית. והייתי הולך כל יום למורי ללמוד טעמי המקרא, ואת התרג'ום, ואת התורה. זאת אומרת, ינקת את זה? לא יכלתי שלא לענוק את זה ככה באופן טבעי. ינקת את זה בגיל אפס. וכל פעם שהיה אירוע בשכונה, אז תמיד כבר האנשים שם ידעו שציון אוהב ככה לפייט ולשיר. והזמינו אותך מיד. אז תמיד כל במה מזדמנת, הייתי עולה ותן ככה קטע יפה. אז תשמע, אנחנו נמצאים פה במוזיאון מורשת יהדות תימן בראש העין. ותראה איזה יופי, בוא אני רוצה להראות לך משהו. הם עשו פה... הנה גם את התמונה שלנו. את מורשת יהדות תימן, יפה, בדיוק. והנה, יש לנו פה את ציון גולן, האוסף הגדול. כן. ציון, שתהיה בריא. באמת, אני רוצה לשאול אותך, איפה השליחות שלך? איפה אתה מרגיש שהשליחות שלך? אני מרגיש באמת, אני למדתי גם חשמל, למדתי עוד מקצועות. אבל אני מרגיש כי אני שר תימנית, שאני שר את זה מהלב, מהנשמה, ואני מרגיש שזו השליחות שלי. אני לא מרגיש את עצמי עסוק בשום כלום. לא היה בא לך לשיר, אבל... מאז אני זוכר את עצמי עד היום. אני שומע כל מיני שירים, סגנונות שונים, אני גם ניסיתי פעם להוציא תקליט אחד בעברית, אבל אני מרגיש שזה לא זה. הרגשת שזה לא זה, שהאלף שלך אני... זה טוב, אבל זה לא אני. תסביר לי, ציון, מה מייחד את ה... את השירה שלך שהפך לדעתך להיות כל כך מזוהה עם יהדות תימן. אני ברוך השם כבר שנים רבות על הבמה, ואני ככה רואה את רצונות הבחורים הצעירים, והתחלתי לעשות עיבודים לפי הרוח שלהם, לפי הזמן שלהם, ועשיתי שירים גם עם שירים קליטים, כמו אבא שמעון, כמו חי בן תימן, כמו זה לחנים שלי, שאני ככה בודק את הצעירים והם מאוד נקשרו לזה. ועוד דבר גדול מאוד מאוד, מאוד עשיתי למען אלה הצעירים שמאוד אוהבים את השירה התימנית, מאוד מאוד. אבל מה, הם לא מכירים את ה... לא מבינים את המילים. אז החלטתי לעשות שני שירי ספרים שנקראים זמירות ציון.
איזה יופי. זה דבר גדול גדול ותרומה גדולה למורשת יהדות תימן. הייתי רוצה קצת שבאמת נתעד במוזיאון, אתה רואה, רואים פה את המורשת התימנית. תגיד לי, איך זה שכל הזמר התימני בישראל, איך זה ש... מה יש לכם? מה אתם אוכלים? מה זה? מה? האמת היא, אני מאוד אוהב לאכול זחוק וג'חנון וחילבה ו... את כל הדברים המטובלנים האלה, אולי זה גם... אז רק קודם כל יש לי משהו בשבילך להראות לך פה. זה מעט הקדוש ברוך הוא. יש לי פה איזה הפתעה, יש לי פה איזה הפתעה, אני אלך להביא אותה. ציון, ביקשתי מחבר תימני, ידיי מחולון, אלון, כן, שיכין לי כמה דברים. זה בדיוק מה שאני אומר, אני אוכל את זה כל שבת בבוקר. מה זה, מה זה הדבר הזה? זה קובנה. קובנה? כן, זה חוג, עגבניות, זה לחוח, זה סלוף. סלוף? מה מיוחד? יש בו גם ריח. זה פיתות. אבל מה הריח הזה? מה זה הריח הזה שיש בו? בכל החומרים שיש בפנים, כמו חילבה וכל מיני כאלה. יש בו גם קצת חילבה. מדהים, מדהים. יש פה את הג'חנון. הג'חנון. תגיד לי, איך התימנים כאלה רזים, למרות כל המאכלים המדהימים האלה? הם אוכלים טוב, אבל הם פעילים, אז שורף אותם. אתה פעיל, אתה אומר. זה גם טוב לגרון להיות פעיל, נכון? כל הגוף. ציון, בוא ניכנס ביחד קצת לתוך האולם המרכזי פה. של יהדות תימן, זה פעם ראשונה שלך פה? כן. אני יודע שיש גם מוזיאון כזה ברחובות. ברחובות, כן. אני יודע שיש גם כן, ויש פה גם את כל הדברים, הנה זו הקרית שלדעתי גם מכינים את הפיתות, נכון? כן, מחבז'ה, משהו כזה, מחבז'ה. מחבז'ה, כן, נכון. ואת כל ה... נסיים על הבורי, על ה... כששמים את הנרגילה, ועל הנרגילה יש את ה... פחמים, אז זה מגן שלא יפלו וש... איזה יופי, זה ממש כלים אותנטיים אגב, אמרו לי. ותוכלים. וואו, וואו. אלה יש לך מתחילה קטנה ב-100 שקל. מחטש. זה חילבה. לא, לא. זה חילבה. ותראה, הנה, זה רשום פה כלי יחסון, אבל אני לא קורא לזה כלי יחסון, ציון. בדיוק. איזה מדהים, ציון גולן, אין דברים כאלה. אתה יודע, הייתי לא מזמן במוזיאון הפלמ"ח, ושם הראו גם איזה תימני בפלמ"ח ובהגנה ומהלכי שמתופף. אז שאלתי ומסתבר ש5,000 לוחמים בתקופת מלחמת השחרור היו במחתרות שהם היו מעולי תימן. ומתוכם היו חבר'ה שכדי להזהיר, היו משתמשים בתופים כדי להזהיר את החבר'ה שלהם, כאילו הם מנגנים, כאילו הם מתופפים, כאילו הם שרים בתימנית, ובעצם הם מזהירים את החברים הלוחמים שמגיעים חיילים בריטים. אז זה התופים, מה שנקרא. ויפה. המורי. יש פה פינה, ציון, על המורי. והייתי רוצה קצת שתשתף אותנו קצת מה זה מורי, למי שלא יודע. אני עכשיו אשכנזי, אתה יודע. לא, אני לא, אבל למי שלא מכיר. לוקחים ילד שהוא בגיל שכבר מתחיל ללמוד בבית ספר את האותיות, הוא כבר קצת יותר מבין, אז יותר קל ללמד, המורי יותר קל ללמד אותו. לא לקחת ילד שהוא ממש בוסר. ואז מלמדים אותו, ולדוגמה... רגע, וכל ילד תימני אמור לדעת לקרוא בתורה? כאילו אצלנו, עדות המזרח, יש חזן שהוא בעל קורא, אין דבר כזה. אצלנו כולם קוראים, קנים לתורה וקוראים. זה לא משנה אם אתה בלדי או שמי? אתה יכול להשתמש לקום, בלדי, שמי, אצלי בית כנסת למשל. 50% בלדים ו-50% שמי. מה אני עושה? כל השנה אני שם שני סידורים. ובכיפורים, בראש שנה, שיש שינוי מהותי, אז אני עושה שנה ככה ושנה ככה. ואז אין מה יהיה, שלום. ואז כולם שלום. השלום והאמת אהבו. תן לנו איזה קטע קטן, סתם ככה. וכי טובו על הורס, ומדעתם כל עסמה חול, וערלתם על ארלותו אספיריו, ש...
שולי שונים, יהיה לו חם, ערלים לא יהיה אוכל. זה יופי. ציון, תגיד לי, עכשיו רק בינינו, רק שנינו שומעים, אף אחד לא איתנו. המורי היה נותן מכות עם הזה. כן, חייב. כן? בלי זה לא הייתה משמעת. אבל היום, אם אתה המורי, אתה... אה, קיבלת? היום אני לא אעיז לעשות את זה. ישר משטרה. כן, אבל אז זה היה. כן, היה מאוד, וקיבלו את זה. ואם אתה בא להתלונן על המורי אצל האבא, אבא המורי נתן לי זה, אבא נתן לך עוד אחת. ישר המורי צודק. קודם כל המורי צודק. היום בבית הספר אתה בא למורים. המורים, קודם כל המורה תואם, אומרים ההורים. תראה איזה יופי יש לנו פה עם אמרים ממש. הנה, זכריה החופר, תושב ראש העין, כותב. היינו מתפללים ואחר כך יוצאים לאכול ארוחת בוקר, חוזרים, לומדים פרשת שבוע ראשי, בני 5, 6, 7, 8, כל אחד לפי הרמה. למורי עבודה קשה, והנה, זה... גם הנכדים שלי לומדים עכשיו. יש להם מורי לומדים עכשיו. איזה יופי. זה האושר שלי שהם קמים לתורה. ובאמת, אתה יודע איזה כיף לשמוע את זה, שאתה אומר, זה האושר שלי. בטח. כי זה הנחת הזאת ש... לא, כשאומרים לתורה לא אמרתי כלום. אתה לשמוע את הילדים איך שהם עולים, הנכדים שלך. גם תרגום, גם קריאה בתורה, הכל. וכמה הם? 9. איזה מרגש, איזה מרגש. ואתה יודע, אומרים שבאמת הנוסח התימני, זה הנוסח המקורי. המקורי. למה? כי יהדות המזרח הושפעה מהאסלאם. יהדות אירופה הושפעה מהנצרות, אומרים. ויהדות תימן זה המקורי. ממש ככה. מדהים. ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. שנת 1949-1950, עולים, מעלים את יהודי תימן לארץ ישראל. ציון, יש לך מושג כמה... וביניהם ההורים שלי. ביניהם ההורים שלך. מגפלה. מתימן. מדהים. ותגיד, יש לך ככה, תן ניחוש, כמה יהודים מתימן, תימנים, קוראים יש היום בישראל? לדעתי. מגדירים את עצמם, אני יהודי תימני. לא, רובם ככל... לפי הסטטיסטיקה. אתה שואל אותי לפי אם הם קוראים בתורה? כן. רובם ככולם. אוקיי, אבל כמה, מספר, אתה יודע כמה? אז אני בדקתי את זה בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. למעלה מ-520,000 יהודים פה בישראל מגדירים את עצמם יהודים תימנים, וכמה יהודים נשארו בתימן? זה ממש מספר מועט. אחד. לא, לא אחד, זה 68. כן, היום 68, כי אני שמעתי שיש 1, 2, 3, לא יותר. לא, זה משפחה 2. בוא נעלה לחוות את החוויה של היהודים התימנים. בכיף. מה שבמוזיאון פה ניסו לעשות, ועשו את זה מאוד מאוד יפה, בעצם הביאו, עשו כמו דמוי מטוס, כדי להמחיש איך עלו היהודים, ויש עדויות שהם מתארים, הילדים, שהם לא הבינו. הם לא הבינו מה זה הכלי... רכבת. כן, מה זה רכבת שעפה, ואלה בעצם הנופים, ממש כדי להמחיש את זה, באים לפה היום ילדים, בני נוער, ואני כל כך מתרגש דווקא להראות את זה לך, כי אני יודע כמה שלך המסורת הזאת חשובה. אז מקודם היו פה קבוצה של כ-30 ילדי בית ספר, שבאו לפה, ואתה רואה שם ילד רוסי, יבגני קטן, ילד מעולה מברית המועצות, שההורים שלו עלו מברית המועצות, הוא יושב פה והוא שומע על האחים של התימנים שעלו מהצד השני של העולם. זה כל כך יפה ומרגש. אז ציון, ההורים שלך מגיעים בשנות ה-50, עליית כנפי נשרים פה לארץ ישראל. הם הביאו איתם רכוש. הביאו אותם לתקופה, לראש העין, מראש העין לאשקלון. אגב, בזמן העלייה למטוס, עמד שם איזה מוסלמי שהיה אחראי על העלייה למטוס. הוא ראה אותה מביאה איתה, כל מה שהיה, הכל לחושה למעשה. כלי כסף. כלי כסף, שרשרות, זהב, נחושת, הכל. הוא אומר לה, זה את מה שהיא ראה פה. היא מאוד נדהמה, זה כל מה שיש לה. הוא אומר לה, זה מה שהיא ראה פה, המטוס לא יעלה. לא יעלה, בטח. בגלל המשקל. לא יעלה. לא יעלה. ותראה, ואתה יודע, כשמגיעים לפה, לארץ ישראל, מביאים אותם פה לראש העין, אני רוצה להראות לך, פה במוזיאון עשו ככה דגם של... ניסו להמחיש לנוער, לילדים שמגיעים לפה, תראה, זה כל הגודל, 24 מטרים. זה מה שהיו הורים, זוג הורים עם 8-10 ילדים, כן, ידוע, הביאו הרבה ילדים, ברוך השם, בזמנו, וגם היום זה חוזר. אז 24 מטרים, אתה מסוגל לחשוב על זה ב-24 מטרים, הנכדים שלך, בני 9,
כן? אם יש 10 אחים מסוגלים ב-24. כל אחד רוצה חדר, כל אחד רוצה זה. כן, כל אחד את העניינים שלו. זה דור אחר. כן, זה דור אחר. אבל זה מראה בעצם שהם הסתפקו במעט. כן, מאוד. הסתפקו במעט. יפה. מרגש להיות פה, לא? מאוד. ראש העין בזמנו הייתה מעברה. הייתה מעברה. וכשההורים שלך מגיעים לפה בטח, אוהלים לכל דבר. אוהלים. אוהלים ומשם לאשקלון. ציון, מה דעתך לשיר לנו? למה לא? יאללה, בוא נשב נשיר. אני מראש העין, מדבר בחטא בעין, תימני מובהק, מקור שלא נשחק. אני מראש העין, ומחשבות ביין, לנטוץ את המקור ולעולם אזכור. אני בן תימן, יש עליי סימן, באותה יש תאים על הלחיים. אני בן תימן, יש עליי סימן, באותה יש תאים על הלחיים. אני רוצה לשמוע גם קצת מהשירים שלך, מהאלבומים. בוא נשב, נשיר ביחד. ויסאלו אבי ויד, אנא ימני, אנא ימני, אנא ימני. ויסאלו אבי ויד, אנא ימני, אנא ימני, אנא ימני. ויסאלו אבי ויד, אנא ימני. בקטע הזה, יישר כוח. ציון, מה דעתך לתת לנו ככה משהו, השיר, הפיוט ליום הכיפורים? אנחנו גם מתקרבים עכשיו לתקופת הכיפורים, לתקופת חודש הסליחות. אז בוא נשמע אולי לך אלי תשוקתי. נכון
ברוך תהיה, חזק וברוך. תודה, תברכו מפי העליון, אמן. כל פעם שאני פוגש אותך אני מתרגש מחדש, ושוב, חשוב לי להדגיש לצופים שלנו, באמת, אומנות יש הרבה, אבל להיות בני אדם לפני הכל, וזה מאוד חשוב בתחום הזה של האומנים והזמרים והפייטנים, אתה פוגש לצערנו, כן, חס ושלום, לא בישראל, רק בחול, כולם עם אף, יש הרבה עם אף למעלה. כשרואים אדם כמוך, ובאמת, אני אומר את זה, מי שרואה את זה עכשיו שידע, מדובר באדם צדיק עם... באמת, אי אפשר להסביר כמה. תודה רבה, אוהבים אותך ציון. תודה לכם, בהצלחה בעזרת השם. ברוך אתה אדנו אלינו, אנחנו לא מברים, הנה מזונו. אמן. תשמע, אני רגיל לאכול ג'חנון רק בשבת. אבל את הג'חנון הזה של חברי... היום זה כמו שבת. וכמו שבת, ידעי אמר לי, כדאי לך לנסות, כבר מעורב בזה, אז ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, מורה מיני מזונות. זה הקובאנה התימני. איזה יופי, איזה יופי. אפשר ככה? איך הם לא משמינים התימנים, איך? איך זה, תסבירו לי, עושים גם ספורט. שומר. עושים את הקלוריה. יפה, אוכל טעים. מוזיקה טובה, מה צריך יותר מזה? ציון גולן פה לידי, שיהיה לכם אחלה.